זו הטלוויזיה המתקדמת ביותר של LG, נכון להיום, ה-M4 Oled Evo, ומעבר לכך שיש לה אולי את אחד הפאנלים הכי טובים, או אולי ספציפית הפאנל הכי טוב שיש היום בשוק, אגב זה אותו פאנל שיש בטלוויזיית ה-G4, ששמעתי כבר כמה סוקרים קוראים לה המסך ה oled הכי טוב ever, אז ה-M4 היא גם כל הטוב הזה וגם אלחוטית. כן, כן. כאילו לא, עדיין צריך חשמל, כי אתם יודעים פיזיקה. אבל מעבר לחשמל אין שום חיבור על המסך עצמו וכל החיבורים נמצאים בקופסה הזו שהיא בעצם קופסה אלחוטית שנקראת זירו קונקט. פה למעשה מחברים את כל החיבורים של הטלוויזיה יש פה שלושה חיבורי hdmi 2.1 אחד מהם הוא גם חיבור e-arc לסאונד יש פה חיבור אופטי לאודיו, חיבור לכבלים USB, חיבור רשת וכל מה שתמצאו בדרך כלל בגב של טלוויזיה פשוט בקופסה נפרדת בצד. המסך עצמו הוא נראה... כמעט בדיוק כמו ה-G4, שנראה כמעט בדיוק כמו ה-G3, שעשיתי עליו סרטון שנה שעברה, מי שזוכר. מלבד לבליטה הקטנה בחלק התחתון של המסך, שאליו בעצם מתבצע השידור מה-Zero-Connect למסך. ה-M4, ולמעשה כל המסכים החדשים של LG, שהסרטון הזה נעשה בשיתוף איתם, מגיעים מחטא יוד ולסדרת ה-M4 וה-G4, יש חמש שנים אחריות על הפאנל של ה-OLED, שזה חשוב ביותר. בנוסף, את ההובלה ואת ההתקנה הם עושים באותו היום, שלא צריך להגיע למצב שיש לך קרטון ענק יושב בבית שאתה כבר מת לפתוח אותו ואתה לא יכול כי אתה צריך לחכות שיגיע הטכנאי עכשיו כמובן המחירים אתם יודעים למה לצפות ה-M4 מגיעה בגודל של 65 ו77 אינץ' הדגם הזה הוא ה-77 אינץ' עולה כמעט 24 אלף שקלים ביחס ל g 4 77 שעולה 21 אלף שקלים אבל ביחס ל-G3 משנה שעברה 77 שעלתה גם 24 אלף שקלים שזה מעניין בכל מקרה ברור שמדובר כאן במוצר פרימיום. אוקיי, אחרי שסיימנו עם כל השיווק, בואו נדבר על הטק. אז מה שקורה פה זה ככה, הקופסה משדרת ב-60 הרץ למסך את כל הנתונים. בראש של ה zero Connect יש לנו כאן מין עיגול כזה שניתן לסובב אותו בכדי להגיע למצב שהקופסה מכוונת את הנתונים ישירות למסך. יש לנו כאן נורה מקדימה שמסמנת לנו את איכות הקליטה בין המסך לקופסה, כאשר כחול זה הצבע שאתם רוצים לראות שמעיד על זה שיש לנו חיבור טוב. בנוסף בהגדרות של המסך ניתן לראות עד כמה הקליטה חזקה ולפי כך להתאים בדיוק את המיקום של הקופסה. את ה-Zero-Cונקט ניתן להניח או לצדי המסך או מולו. אם היא ממש לצד המסך ב-180 מעלות, אז עד 3 מטרים. אם בזווית של 45 מעלות, אז עד 5 מטרים. ואם ישר מול המסך, אז עד 10 מטרים. עכשיו, כיוון וזה אותו פאנל כמו ה-G4, אז יש לנו תמיכה ב-144 הרץ, בחיבור של מכשירים שתומכים, שזה גם כמובן עובר בצורה הלחוטית, ככה שאין גם פשרה ברמת הגיימינג, שזה... זה מרשים. אז אני מניח שאחד הדברים שהכי מעניינים גיימרים זה האם באמת יש input lag בין ה-Zero Box לבין המסך בגלל שיש כאן חיבור אלחוטי אז עשיתי בדיקה מעניינת שמצאתי ברשת, לקחתי בעצם את הלפטופ שלי וחיברתי אותו למסך ושיקפתי את המסך של הלפטופ לטלוויזיה. על המסך הרצתי בעצם סטופר שמראה לנו גם את המיליסקנדס בכל אחד מהמסכים ולקחתי תמונה. ואז אפשר לראות שיש הבדל ממש מזערי של בין 2 שניים לשלושה מיליסקנד בין התמונה שרואים על המסך לבין התמונה שרואים על הלפטופ. את אותו ניסיון עשיתי גם עם ה-LGG 3 הישנה שלי עם אותו כבל, עם אותו לפטופ ואפשר לראות שיש הבדל גם כן של מיליסקנד אחד אז אנחנו כן מדברים כאן על איזשהו latency של בערך מיליסקנד או שניים בין הזירו בוקס לבין המסך שאפשר להגיד שזה לגמרי זניח אולי לא לפרו גיימרס אבל כל מי שמשחק ככה בסבבה שלו פורטנייט בפלייסטיישן זה סבבה לגמרי אז אתם בטח שואלים למה צריך את זה מעבר לעובדה שזה ממש מגניב, זה לא חדש שמוציאים את המוח של הטלוויזיה לקופסה חיצונית, אם זה בכדי להקטין את הגוף של המסך, או בכדי לשים את כל האביזרים שלנו במקום אחר שהוא לא צמוד למסך. רק שעד עכשיו זה תמיד היה קשור באיזשהו כבל שמתחבר למוח הזה. ועכשיו, זה יכול להיות אלחוטי. אז הייתי אומר שהצורך הראשון שאני רואה לדבר כזה, הוא עיצובי. לקבל מראה נקי לגמרי, שיש לנו טלוויזיה על הקיר, בלי שידה או כל דבר אחר, ומנגד, לא להתפשר על החיבורים, עדיין לחבר פלייסטיישן, אפל טיווי, אקסבוקס, מחשב. או כל דבר אחר שאנחנו רוצים. ונכון, אפשר לעשות את זה אם עושים תעלות והכנות בזמן שבונים את הבית, אבל כבלים גם מתקלקלים עם הזמן וגם משתנים, ככה שהמוח של הטלוויזיה זמין, זה הרבה הרבה יותר נוח. כמובן, אחד הדברים המעצבנים, בעיקר עם טלוויזיה כזו שצמודה לקיר, זה הגישה לחיבורים. שאתה מנסה להגיע לטלוויזיה והכל צמוד נורא ואי אפשר לעשות כלום, וכאן עם הזירו קונקט הכל מאוד נגיש, שזה אחלה. עכשיו, עם כמה שכל זה מאוד מגניב, לא הכל ורוד. דבר ראשון, בזירו קונקט יש רק שלושה חיבורי HDMI שאני, בג'י שלוש שלי יש ארבעה חיבורי HDMI שזה בהחלט חיסרון, אני משתמש בכולם לא ברור לי למה אין פה בקופסה הזאת יותר חיבורים עוד עניין, כמו שציינתי בהתחלה, על המסך עצמו אין שום חיבור חוץ מהכבל חשמל מה שאומר שאם יש לכם סאונד בר שעובד בעזרת כבל E-ARC אז צריך לשלוח כבל בין הזירו קונקט לבין... הסאונדבר, שזה קצת הורס את כל הרעיון הזה של בלי כבלים. הפתרון של הבעיה הזאתי נמצא בתוך האקוסיסטם של LG, כי הסאונדברים שלהם יודעים לעבוד עם המסכים שלהם בעזרת Wi-Fi, מה שאומר בלי חיבור פיזי. ועדיין להציע לנו את כל הפורמטים של דולבי וכל הדברים האלה שצריכים, שזה נורא נחמד. בכל מקרה, אני לא רואה מקרה שמישהו קונה מסך כזה כל כך יוקרתי, ולא משקיע גם במערכת אודיו, אז... כאילו צריך לקחת את זה בחשבון, שככה זה עובד. דבר אחרון לפני שנעבור למסך עצמו, אחרי הכל אנחנו מדברים כאן על תקשורת אלחוטית שמעבירה הרבה מאוד אינפורמציה בין ה-Zero-Connect לבין המסך. מה שאומר שאם נחסום את הקופסה או את העינית שעל הטלוויזיה, יהיו לנו הפרעות בשידור או הפסקות של השידור. עכשיו אני חייב לציין שזה הרבה פחות נורא ממה שחשבתי. כלומר, אם עומדים צמוד לקופסה וחוסמים את כל השידור שלה, אז כמובן שתהיה נפילה, אבל כששמתי את הזירו קונקט באמצע הסלון, ושמסתובבים פה רגיל ללא חזור, אין נפילות בכלל, שזה ממש מרשים. אני מניח שאם היו כאן עכשיו, לא יודע מה, עשרה אנשים שמסתובבים בסלון ללא חזור, ושלושה היו נעמדים פה מול הטלוויזיה, אז זה היה קצת יותר מקשה. אבל סך הכל, זה... סביר בהחלט. כל זה אומר שצריך לקחת בחשבון איפה מניחים את הזירו קונקט. באידיאל אני הייתי מניח אותה דווקא בצד הרחוק של הטלוויזיה, צמוד לקיר, איפה שאין סיכוי שמישהו יעמוד, וזה כמובן מאוד תלוי בעיצוב של החלל שלכם, במיקום של הטלוויזיה ובכל הדברים האלה, אבל בסך הכל יש פתרונות. בואו נדבר קצת על הפאנל. כאמור, אני משתמש ב-G3 יותר משנה והיא לא פחות ממדהימה. ולמרות זאת, ב-G4 וב-M4 אשכרה הצליחו לשדרג את החוויה. הפאנל הזה הוא הדור השני של טכנולוגיית ה-MLA, שזה מיקרו-לנס-ארי, שזה בעצם עדשות קטנטנות שיושבות על כל אחד מהפיקסלים, בכדי למקד את האור שלו ואז להגביר אותו. לפי LG, הבהירות של הפאנל הזה גבוהה ב-70% מהדור הקודם, שזה מאוד מרשים. אני לא בקטע של לעשות מדידות כאלה מדויקות של הבהירות, זה פחות הקטע שלי, אבל לפי כל הבדיקות שקראתי, הפאנל הזה הוא בהחלט יותר בהיר. Wygam my odmy, odmy do jak. ואם לומר את האמת, לא הייתה חסרה לי בהירות בדור הקודם, אז זה תמיד טוב שיש יותר. אגב, אתם מוזמנים לראות את הסרטון של שחר שושן, שעשה על ה-G4, אם אתם אוהבים את כל המדידות האלה, עם מלא נתונים של בהירות ועומק של צבע, הוא עשה אחלה סקירה. מה שכן מעניין פה זה שאת רוב העלייה בבהירות השיגו דווקא בעזרת המעבד החדש, ה-Alpha 11, הוא משמעותית יותר חזק מה-Alpha 9 שהיה בדור הקודם, ואולי גם בגלל זה כאילו דילגו פה מ-9 ל-11, אבל בכל מקרה, המפתח פה... הוא עיבוד התמונה. תמיד היו אומרים שזאת נקודת הטרופה של LG, ועכשיו זה כבר ממש לא כך, כי עיבוד התמונה פה הוא לא פחות ממדהים. מעבר לכך שיש כאן שימוש ב-AI בכדי לשפר תכנים ברזולוציה נמוכה, כמו שיש לנו בשידורי טלוויזיה, ואז לעשות להם Upscale ל-4K, שזה עובד מעולה, כששמים סרט שידוע בנראות המעולה שלו, ממש מרגישים כאילו אתם נמצאים בקולנוע. בדיוק של הצבע, בעומק שלו, בחדות, בתנועה, הכל נראה לא פחות ממדהים. וכמובן שיש פה הרבה עבודה של AI שנותן פיצ'רים כמו brightness booster max וdynamic tone mapping שדואגים שהפאנל ינצל את מלוא הבהירות וידייק בצבעים תוך כדי ניתוח של כל מה שקורה על כל המסך בכל רגע נתון. בשונה מהשנים הקודמות וכיוון שאיבוד התמונה של LG השתפר כל כך הרבה אז ה-G4 וה-M4 מגיעות כשכל הפיצ'רים שמשפרים את התמונה קבועים מה שנקרא True Motion והפחתת רעשים וכל הדברים האלה, שזו מבחינתי כבר אמירה חזקה בהחלט. כמובן שאפשר וצריך להתאים את ההגדרות של התמונה לפי מה שאתם מעדיפים. אני תמיד מוצא את עצמי בסופו של דבר צופה במצב פילמייקר שבעצם שומר על מינימום אפקטים וכמה שיותר שומר על הכוונות של היוצרים מאיך שהם רצו שהתוכן ייראה. עוד יתרון שממחיש לנו את הכוח של המעבד היא העובדה שהוא תומך ב-HDR גם במצב ממתב משחק, כלומר Game Mode. בשונה מהדור הקודם אפשר לקבל גם את הזמן התגובה הנמוך של ה game Mode, שזה כמובן חשוב מאוד למשחקים. אבל גם תמיכה ב-HDR תוך כדי, שזה בהחלט מרשים. אז אפשר לומר שהשדרוג העיקרי כאן זה של המעבד, ומכך השדרוג של עיבוד התמונה, וזה מה שבאמת חשוב בסדרת ה-G4 וה-M4, וזאת בעיניי בשורה מאוד גדולה. ובנוסף יש כאן עוד שלל פיצ'רים, החל מכך שיש פחות השתקפויות על המסך, התמיכה ב-FreeSync של AMD, ב-G-Sync של NVIDIA, וב-VRR קצב רענון משתנה לגיימרים שביניכם, כמובן. 144 הרץ אם אתם מחברים מחשב גיימינג, יש תמיכה במטר לבית החכם שמשפרת את החיבוריות גם של אנדרואיד וגם של iOS שזה מעולה, יש לה מערכת אודיו חדשה עם רמקולים 4.2 שנשמעת לא רע בכלל אבל שוב כמו שאמרתי קודם אם כבר משקיעים במסך כזה סביר שתשקיעו גם במערכת אודיו יותר טובה, מערכת ההפעלה ה-WebOS 24 גם נהנית מהכוח של המעבד החדש והיא ללא ספק מהירה יותר ומגיבה יותר טוב אבל היא עדיין אותה מערכת הפעלה שאני וואלה, לא עף עליה, אני אגיד את האמת. עדיין מציק לי שמסך הבית מציג את האפליקציות כזה בשורה ממש ממש קטנה, ואת שאר הדברים שאני בכלל לא צריך ולא מעניינים אותי, בענק. לשמחתנו, עדיין אפשר לכבות את כל ההמלצות לתוכן, ככה שמסך הבית קצת יותר נקי, ולמרות שרוב הזמן אני כן משתמש בממשק של ה-WebOS, כי זה מה שתמיד זמין, פעם בכמה זמן זה די נמאס לי, ואז אני עובר ככה לאפל טיווי לאיזה כמה ימים. מנגד, ה-WebOS תומכת בעברית מלאה, למי מכם שזה חשוב, ואני מניח שזה חשוב, והעוזרת האישית גם מבינה עברית קצת יותר טוב, ומה שאפשר לשאול אותה שאלות ולבקש ממנה פקודות בטלוויזיה, זה עדיין לא מאה, אבל זה יותר טוב. ויש כאן תוספת של צ'טבוט שיעזור לכם לפתור בעיות שיש לכם עם המסך, או למצוא הגדרות שאתם מחפשים, בצורה שהיא קצת יותר קלה מאשר סתם להתחיל לחפור בתפריט. תפריט לנו בדור הקודם, רק שעכשיו יש לנו מין הצעות חכמות כאלה לפעולות נפוצות או פעולות שסביר שאנחנו מחפשים בתחתית של כל אחד מהתפריטים, מה שבאמת מקל עלינו על כל החפירה הזאת, שאנחנו מחפשים איזושהי הגדרה ספציפית ופתאום יכול להיות שהוא יציע לנו אותה וזה יחסוך לנו זמן. לסיכום. יש מצב שה-M4 האלחוטית היא בעצם הצצה לעתיד האלחוטי של הבית החכם שלנו, וכמו שאמרתי, אני ממש נהנה לראות את זה שטכנולוגיה כזאת, שרק לפני שנתיים הציגו אותה לראשונה בתערוכת CES, ועכשיו היא כבר נמצאת אצלי בסלון. כן, הצורך במסך אלחוטי הוא מאוד מאוד ספציפי, וצריך כזה קצת לתרץ אותו, אבל בטוח שיש מישהו שזה פותר לו את הבעיה. מנגד, המסך והפאנל... פשוט וואו. אם עד עכשיו היו אומרים שסוני מובילים את העולם הזה של עיבוד התמונה, אז השנה החבר'ה בסוני צריכים להיות מודאגים, כי LG נתנו פה הצגה, חד משמעית. אז מצד אחד, זה לא אמור לבאס את מי שיש לו G3, כי היא מדהימה, משנה שעברה. מצד שני, זה קצת כן, ובא לי, בא לי את השדרוג הזה. אז זה מה שחשבתי על ה-M4 עם הפאנל של ה-G4. אחלה מסכים, תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא. ביי!